אבל הם קבעו את הזה, הם קבעו את זה, כן? היו חכמים, פילוסופים, כן? שקבעו שהזיכרון הזה הוא חשוב. זה חלק מהתודעה שלנו. לזכור את ה... כמו שבאמת, לפי האמת, לא צריך להסתיר, לקרוא אלוקים אלוהים, לא צריך להסתיר, כן? למה קבעו לזה חשיבות מסוימת? כדי לעשות לך איזושהי... אז מה השאלה? איזשהו פרספקטיבה אחרת. אבל הם עבדו עליך. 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 הם לא הבינו את זה. בהנחה שהם לא הבינו, אבל גם הם הבינו, עבדו עליך, כי מה להם שכל, הם אומרים, תזכור את הרגע שפתחת את הדלת, למה צריכים להגיד לך תזכור לפני 3,000 שנה? אני לא יודע, זה הופיעים. אמרו חזל, כל פעם שיש לך נס, תגיד, ברוך שאתה נס, לא כל מה זה. אבל הכל זה נס. אבל הכל זה נס. אבל הכל זה נס. אבל אין ניסים, זה נס. כל רגע. אין לך נס. כל שנייה. אתה לא מוביל ברגע, זה תומר זה נס. אם עכשיו אתה נס. רגע, חברים, באפריקה אני אדבר בטלפון לאיזה מישהו ופתאום הוא יבוא, זה נס. רגע, אתה שאתה תקרא, יש פה פרק שאומר למה ניסים קורים רק לאנשים טיפשים. אבל בוא נתקדם בסיפור, אז מה השאלה שלך? אז השאלה שלי, אם הפרקטיקה הזאת של להיות מרוחק מהזיכרון ולהיות מקורב לזיכרון, היא לא פרקטיקה חשובה. זאת אומרת, כאילו, האם זיכרון של הרגע... היא חשובה, אני אסביר לך מה חשוב בה. אתה אומר, אני אסביר לך מה חשוב בה. חשוב בה שהיא יוצרת נפרדות. אם אתה היית חווה שלפתוח ולסגור את הדלת זה נס, כמו הר סיני, לא היית עושה שום דבר בעולם. כי היית אומר, הכל זה נס, אין לי בחירה, אני לא עושה כלום. נכון? אם היית כל הזמן בתודעה שאומרת שהכל נוצר עכשיו, אם הכל נוצר עכשיו, בשביל מה אני צריך לעבוד? בשביל מה אני צריך לאכול? בכל מקרה, בעוד דקה, אם אני ארעב, לא קשור לעכשיו. נכון? עכשיו, אם הוא עכשיו יש שריפה, למה שאני ארוץ? זה נוצר עכשיו. מה אתה יודע מה יהיה בעוד רגע? עכשיו. עכשיו, אלא מה? כדי שאתה תוכל לברוח מהאש, אתה צריך לשקר את עצמך, ולהגיד, לא, זה לא נוצר עכשיו. אני... מה שקורה עכשיו זה תוצאה של הרגע הקודם, יש לי בחירה, יש סיבה ותוצאה. זאת אומרת שאם היית כל הזמן בתודעה שהכל נוצר עכשיו, אז אתה לא, מי אתה? לא יודע, זה נוצר עכשיו, אני לא יודע מי אני, אולי אני זה מישהו אחר. עכשיו, אבל ואם אתה בתודעה שאני אומר לך מי אתה, אתה אומר לי שזה אתה וזהו, זה גם בעיה. צריך את השילוב שלהם. שגם אתה תבין שזה נוצר עכשיו וגם תבין שזה המשך, תבין? זה עולה זה אותו. לאו דווקא הוא ספציפית, בעיקרון, זה שיש לך זיכרונות מהעבר, זה טוב. כי אם לא לך שום זיכרון מהעבר, או לא לך שום משמעות לעכשיו גם כן. אם היית כל הזמן בתודעה, שכל מה שקורה לך זה נס, הכל נוצר עכשיו. אז אין לך שום משמעות כבר, אין לך שום רצון, אין לך שום תכלית, אין שום מטרה, זה בכל מקרה נוצר כל רגע מחדש, אז מה אני צריך לעשות? ויש לי שאלה, איך זה? רגע, לכן צריך את שני האיזונים. איך זה? רגע, זה על אותו משקל, אם היית יודע הכל, לא לך שום משמעות, לכן אתה צריך לצמצם. איך זה? זה שני איזונים. יש לי שאלה קצת. רגע, חכה, רוב. איך זה שאם הזיכרון שלפני רגע, איך זה שהזיכרון הישן גורם ליותר התרגשות מהזיכרון החדש? בגלל המשמעות שאתה מייחס לו. זה כל הסיפור כולו. הבנת? אם זה לפי המשמעות, לפי כמה משמעות שאתה מייחס, תראה. את יציאת מצרים, אף אחד לא ראה פה. אבל הם כל כך בטוחים שזה קרה, ומייחסים לזה כל כך הרבה משמעות, שהוא אומר, אני חוויתי עכשיו אורות. אבל הוא בכלל יכול להיות שזה לא קרה. אבל הוא בטוח שזה קרה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו בעניין הספציפי הזה. הרי מה הרב אומר? תקשיבו טוב לסיפור. מה הרב אומר? כל רב. מה הרב אומר? הרב אומר, יום העצמאות היה לפני שנה. היה. לפני שנתיים. היה. מסקנה? היה. יום העצמאות, נכון? אז הוא אומר, בפסח היה לפני שנה. היה לפני שנה, אז כנראה שחגגו את הפסח 3,000 שנה. אבל אם הוא היה פותח את התנ״ך, עכשיו למה הרב אמר את זה? כי הוא לא למד תנ״ך. אם אתה תפתח את התנ״ך, אתה תקרא, שהיו תקופות שלמות של עם ישראל, אף אחד לא שמר את הפסח, לא ידעו בכלל שיש פסח. ועד כדי כך שיום אחד מצאו ספר תורה, של החמישה חומשי תורה. לא תגיד לי של הרב הזה, אם הם יצאו ספר, ואף אחד אפילו לא הבין מה כתוב בו. זאת אומרת שהיו תקופות שלמות בעם ישראל שאנשים אפילו לא הבינו מה כתוב, אם היית פותח לו פסוק בראשית, הוא לא בכלל לא מכיר את הספר.
אבל הוא... ואז הם חידשו את הפסח, ועשו שכתובים, כנראה ש... ומאז הרבי אומר שזה כל שנה קרה, אבל בתורה עצמה, בסיפור עצמו, כתוב שזה לא כל שנה היה. כתוב שהיה תקופה, והיו הרבה תקופות שאנשים שכחו וכו', ולאחרונה קראתי עוד משהו מעניין. אם כל האנשים זכרו את מתן תורה, אז איך יכול להיות שהנביאים אף פעם לא דיברו איתם על מתן תורה? למה תמיד הוכחו אותם בלי מתן תורה? אבל זה מה שאמרתי, מבחינת הנושא של הרצף ההיסטורי, לפני 2000, נגיד, נגיד מתן תורה היה לפני 3,000 שנה, הרבי אומר לך, רגע, אז הם... אז הם 3,000 שנה, כבר עושים פסח. אבל זה לא נכון, כי לפי ספר ההיסטוריה עצמו, הם לא 3,000 שנה עושים פסח, הם 1,500 שנה עושים פסח. ומה היה לפני? לפני לא ידעו שיש פסח בכלל. מי אמר? זה כתוב בתורה עצמה. זאת אומרת שזה אומצה וחודש והתווסף, ומפה ומשם. זה כאילו... אבל אז זה לא הוכחה, אבל אז זה מראה לך שיכול... זה אגדה של פסח. מה זה אומר? לא, אגדה, לא אגדה. אגדה מלשון שאומרים. טוב, הבנו. עכשיו אנחנו...